איך העגל עושה? איך העגל עושה, גוני? מו. גוני, איך הוא עושה? מו. מו. בואו נלך לעגלים. בואו. אתם רוצות ללכת לעגלים? בואו. מה זה? נכון. בואו נראה את העגלה. בואי לעגלה אלה. את רוצה לבוא לעגלה אלה? בואו. כן. בואי אלה. בואי, תקראי לה. תגידי לה, בואי אלה, בואי. בואי, גוני. איך הפרה עושה? שלום, פרה. תעשי לפרה, גוני, איך הפרה עושה? מו. מה אני עושה, גוני? מו. בואו נמשיך. תני יד לאלה. גוני, תני יד לאלה. תנו ידיים. בואי, גוני. מו. בואי. כן, כל הכבוד. בואו נמשיך בטיול. פרה. בואו, טיול. איפה העגל? בואו. איך הפרה עושה? איך היא עושה הפרה? מו. תעשי לה מו. תעשי לה. איך הפרה עושה? איך היא עושה? מו, נכון. בואי, איך הפרה עושה, אלה? איך הפרה עושה? לולה? איך הפרה עושה? נכון. עכשיו בואו נעשה את לפרה האדומה. בסדר? בואי, גוני. בואו נעשה לפרה האדומה. 3, 4 ו... לפרה האדומה. יש עגלה קטנה חומה. את ראשה היא ליקקה ונתנה לה נשי. איך היא נתנה לה נשיקה? נכון. לולה. לפרה האדו. מה? זאת גוני? מה זה? מה זה? נכון, עגלה. איפה העגלה? בוא נעשה עוד פעם לפרה האדומה. לפרה גוניק. נותנת לה נשיקה? אלה נותנת נשיקה לפרה? תוציאו מוצץ, בנות. מי מוציאה מוצץ? כל הכבוד. עכשיו בוא נעשה לפרה האדומה. לפרה האדו. מוצץ לפה. מה זה? כן, עגלה. אלה,
בואו נלך לפרות. בואו. בואו לפרות. בואו. בואו. מי בא עם דודה לפרות? בואו. אבו, נכון. בואו. בואו. בואו לטיול, בואו נלך לעגל. אתם רוצות לטיול? בואו לטיול. עגל, נכון. בואי אלה. אלה. אלה, בואי חמודה. בואי. בואו. טיול, טיול. הופה. קומי גוני. מה? על הידיים? לפרה האדומה יש עגלה קטנה חומה. הנה גוני, את ראשה היא ליקקה ונתנה לה נשיקה. פלופ, פלופ. אוי, איך עושה פרה? מו, איך עושה? איך עושה כבשה? איך עושה כלב? נכון, איך עושה תרנגולת? קוקורי קוקו. איך עושה סוס? נכון? ומה זה? מו צץ. עכשיו אלה תספר לנו איך עושים הדברים? בואי. עכשיו אלה תספר לנו איך עושה פרה. אלה, תוציא את המוצץ. איך עושה פרה? מו. ואיך עושה כבשה? נכון. ואיך עושה כלב? נכון. ואיך עושה חמור? ואיך עושה תרנגולת? איך עושה תרנגולת? קוקורי קוקו. בואו נעשה הפסקה, כי נראה לי שאיתך אי אפשר לצלם. גברת אלה שוורץ. נעשה הפסקה? בואו נלך לראות איפה העגל הקטן. איפה העגל הקטן? בואו, תהיו לעגל. בוא עגל. עגל, בוא עגל.